לפעמים היא קצת מגזימה. באפייה אני משתוללת. טוב, היא משוגעת לגמרי. אבל היא הכי מתוקה שיש. נכון? נכון. חיים שלי! יש לנו את זה. אל תגידו שלא כיף במדבר. קרין גורן מגיעה לפודי, וזה הולך להיות מטורף. הכל פה יהיה שמח. סודות מתוקים, ימים א' עד ה' ב-7:30, עכשיו בפודי.